הכל קשור. הבטחתי ערך דבש שלא הבטחתי. לאן תשים? Business or pleasure? Pleasure. Good luck. Okay, sir? Thank you. Ow. Okay. He's there. Gentlemen, this bed, minibar, and shower, wake-up call. If you need me, I'm here. לא בדיוק ירח הדבש שחלמתם עליו. לאומי מציע לכם מגוון הלוואות. בחרו הלוואה שמתאימה לכם ותוכלו לצאת לחופשה שרציתם. פרטים בסניפים ובאתר. לאומי איתך.